ספר תורה בשבת קוראים שבעה עונים לפי הסדר של הפרשיות. בספר הזרוע אומר ממות משה רבנו קבלו עליהם לגמור כל התורה בכל השנה, כל שנה יגמרו מההתחלה עד הסוף. הגמרא לא משמע כך. הגמרא אומרת בארץ ישראל בזמנם היו קוראים את התורה בשלוש שנים, כל שנה שליש. למה? היו קוראים, היו עושים תרגום. זה לא רק המקרא, גם תרגום. היה חזן עומד, גומר פסוק אחד, עומד על ידו אחד, ואומר התרגום של הפרשה. היו מבינים יותר שפה ארמית. כן, היה לתרגם, לוקח זמן עד שתרגם משהו ככה. לכן החליטו לשליש, שליש הפרשיות, שנה אחת, או שליש, או שליש. בשלוש שנים יגרונים את התורה. כי זה לא מה שאומר אור זרוע, משה רבנו. אם היה ככה, לא היו יכולים לשנות. ולכן, בוודאי שצריך לעשות מאמץ, שהאדם לא יחסיר שבת אחד, תהיה פגום הקריאה שלו, חסר לו שבת אחד. בספר הזרוע נשאל, היה פעם איזה פוגרום באיזה מקום בחוץ לארץ, ואנשים מסתגרו בבית שלהם, בשבת לא יצאו מהבית, כולם התחבאו מהרשעים האלה. ולא קראו פרשה אחת. שבת הבאה הייתה הרווחה. כולם הלכו לבית כנסת. הורה להם הרב שיקראו שתי פרשיות. הפרשה שהחסירו מחמת אונס, וגם הפרשה של פרשת השבוע. לא אמר איך יקראו, אבל אמר יקראו שני הפרשיות. מעשה היה בשנת תקוף ממזיין, היה שנת מצורת, עד שבת לא הורד גשם, והיו בצער גדול, גזו תענית, תענו יום אחד, והנה רבות השמיים נפתחו, אחרי שישראל פללו, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, שמעתי ולשם, והיה להם גשם, אומר, פרשת משלח הייתה טוב בשבט. לפני 3-4 ימים ירד שלג כבד. יום יום, יחזיק. רביעי, חמישי, שישי, שבת. שלג. היה קומת איש. לכל הבניינים שלהם היו בעיר העתיקה. דלתות קטנות. צריך לפתוח דלת, לא יכולים לפתוח את הדלת. לא באו לבית כנסת. אומר, רק בבית כנסת בית אל, של המקובלים, שם יש להם חצר גדולה, פנדו שם 3 מניינים. ושאר כל התושבים לא קראו. באו פרשת משלח, זה טוב בשבט, אז באו משלח. ופה, פרשת בו לא קראו. פרשת משלח באו. הורה להם הרב הראשי. הרב רבי מרדכי יוסף מיוחס. המים, יש לו ספר ברכות המים, הוא מספר את המעשה הזה. והוריתי להם שיקראו פרשת בו ובשלח. ואיך יקראו? הכהן צריך 7 עונים שיקראו בשלח. זה הסדר של היום. וזה השאר תשלומין. לכן הוריתי שהכהן יקרא כל פרשת בו. ושלושה פסוקים בפרשת משלח. ואחר כך יקראו השאר. כך הורה להם. אותו דבר בדיוק. כדמותו כתלמו כותב רבי ישראל בורלה, היה באותו הדור. וגם כן, הוא אומר שהיה שלג כבד, וגם הוא הורה להם אותו דבר. שהכהן יקרא את כל הפרשה, פרשת בו, שיחסירו, ועוד שלושה פסוקים פרשת השבוע. שלח.
זה למדנו מכאן, הלכה למעשה קרה איתי גם כן דבר כזה. הרב ראשון לציון יישא ברכה, יעקב שאול ישר, באו פעם דיירים הרבה, תיירים הרבה, גם לברך את הרב וגם לראות אותו, היה פסח. פסח חד בשבת, כמו השנה הזאת, חד בשבת. שבעי של פסח, יום שישי. כן, מה עושים פה? פה קוראים. קוראים פרשה של יום שישי, שבעי של פסח, קוראים פרשה של שירת הים, ביום שבת קוראים פרשת שמיני. זה פרשת שבוע, קורא פרשת שמיני. ואותם, אלה שבאו מחוסי הארץ, הם עשו מניין לבד, כותב מרן, שכך צריך לעשות. עושים, אם יש להם מניין, עושים מניין לבד, וקוראים כמו שהיו מחוסי הארץ. מה קוראים מחוסי הארץ עם שבת? פרשת כל הבחור. לא קוראים פרשת שבוע. זה שמיני של פסח. משך תורה, קדש בכספה, פסול בדברה, שילח בוכרה. בוכרה זה פרשת כל הבכור. כן, הם קוראו פרשת כל הבכור. כפי מנהגה בחוץ לארץ. כל תפילה כמו חוץ לארץ. ועכשיו, הם יחוזו לזה עוד מעט חוץ לארץ. שם קראו כבר פרשת שמיני. הם לא קראו שמיני. שבת הבאה, הם קוראים פרשת זריע וסורה. שתי פרשיות. באו לשאול את הרב, מה נעשה? נוותר על שמיני? לא תוותרו. תוציאו אתם, המיני שלכם, יתפללו במקום אחד. ויוציאו ספר תורה. ויקראו הכהן כל פרשת שמיני, ועוד שלושה פסוקים בתזריע. ויגמור. אפילו ששלושה פרשיות, אין דבר, מה בכך? העקר צריך להשלים. מתי יהודה, ביהודה יש, היה אצלו מעשה. היה גם כן איזה אונס, היה תזריע מסורה, אחרי מות קדושים. שני מחוברים, תזריע מסורה, וגם אחרי מות קדושים. ובאו שאלו אותו, תזריע מסורה לא קראו. היה להם אונס. מה יעשו? אמר שיקראו ארבע פרשיות. הכהן יקרא תזריע מסורע כולה, עד עוד שלושה פסוקים, פרשת אחרי מות. ושאר, יגמרו את שבע עונים. ארבע אומר, כמו שאמרו שצריך להשלים, מה נפקא מינה? אם זה משלים אחד או שניים, זה לא משנה. אבל יש מהר"ם מינץ, הביאו אותו מגן אברהם, הוא אומר, כל זה יהיה נכון, כל זה טוב, אבל אם אחד למשל, אנחנו יודעים, פרשת ויחי, זה סוף בראשית, שמות, תחילת שמות, קרא להם אונס, לא קראו פרשת ויחי, באו לשאול מה לעשות, אמר, אי אפשר שני חומשים, יקרא איש אחד, לא יעשו, יקראו, יוותרו על ויחי, יקראו שמות. בא פרי חדש וחלק עליו. מאיפה זה? מאיפה שאסור איש אחד לכל שני חמשים? הכל זה בתורה אחת. מה נפקא מינה? חולק עליו. הסכים איתו ספר בן דוד. הסכים איתו עוד דבר משה. כל רבנים הספרדים חרקו על הסברה הזאת. הלכה כמו פרי חדש. דיינו, יעלה הכהן ויקרא פרשת ויחי כולה, ועוד שלושה פסוקים בשמות. והשאר יקראו שמות. כן נמצא, אין הפרש בין אם זה בשני חומשים או בחמישה חומשים. אין הפרש אם זה פרשה אחת או שני פרשיות. ומשלים אותם, ארבע פרשות יקראו. להשלים, צריכים להשלים. זה בכל מחיר. אין שום משנה משנה אם זה פרשה אחת או ארבע או חמש. אין פרק. הגאון רבי נתן אדלר פעם
קרה דבר מצער מאוד. היה גאון, הוא רבו של חתם סופר. היה יושב ולומד עם החברים, כולם תלמידי חכמים. ישבו למטה, על יד החלון שלו, שני אנשים, רעים, סורעים, בחור ובחורה. יושבים, משחקים, משחקים, וקולי קולות, מפרעים בשיעור. קרא הרב את רבי משה, רד למטה, תזהיר אותם, שלא יעשו ככה. אנחנו יושבים לומדים, ילכו במקום אחר. ירד, אמר להם, הבחור היה עצבנים, מה? אתם שואלים עלינו? נחזור למלך במקום אחר, פה זה יושב. ואחר כך, חזר, אמר לו, לא רוצים לשמוע לי. טוב, מה להמשיך, אבל הרעש מפריע. הרב לא היה לכל כל חזק, כל חלש. ואלה מפרעים. חזר אמר לו, תרד עוד פעם, ותזהירו אותם. אם הם לא ילכו, מרת יהיה חריתם. הוא בא, הוא אמר לו ככה, קם הבחור החצוף הזה, ותן לו שתי סירות. שמעים עלינו? חזר, מה, זה כך וכך. הוא שמע ככה, הרב, ילו האחד בתוך ביתו, הוציא שופר, ותקע בשופר, יהיו בחרם. מעזים פנים, מקים גם כן, אתם יודעים, כן, כעס מאוד, ועשה עליהם חרם. שלושה ימים אחרי זה, שניהם מתו. שניהם מתו. הדבר נודע להורים שלהם, שזה מהחרם של הרב. ועשו רעש גדול. שזה צריך להעמיד את בניהם, לא יכולו לסבול, עשו לשקיל את עונה שלטונות. שהדביעי החוק של השלטונות, עשו לעשות חרם. כן, הלכו להשקיל אותו. הרבה של העיר, היה גאון בעל ההפלאה. הרב פנחס לוי איש הורביץ. הוא שמע את המעשה הזה, קרא את ההורים שלהם. דבר על לבם, שיוותרו. הוא מוכן להעניש את הרב. במה יעניש אותו? יש לו מניע בתוך ביתו, הוא מתפלל בתוך ביתו. שאסור לבניין ללכת אצלו. שיתפלל ביחיד. ככה למנוע את האנשים שיבואו אליו. ככה, פייס אותם, נרגעו. היה, אם לא היה עושה ככה, היה שלטונות עם האנשים אותו. כן, ככה היה. לא באו. אף אחד מהמניין, גזרת הרב, מרד את הרב. אז לא באו. הוא נשאר יחידי. כן, מה לעשות? פלל ביחיד. עברו ככה שלושה, ארבעה שבתות. אז שבר החודש, רשא להם הרב שיעזרו. וצחקו את הארץ. הם רגעו, סתמו כבר את הפה שלהם, אמר להם לקהל, שיעזרו אליו. חזרו אליו. וקרא חמישה פרשיות באותה השבת. למה הוא לא קרא את הר פרשיות, היה אנוס, לא קרא את זה. כי קרא להם חמש פרשיות. הוא קרא כל ארבע פרשיות ושלושה פסוקים לפרשה החמישית. אבל אין הפרש, למה יפסיד את הפרשיות? אצלי קרא, זה היה פרשת, זה לפני 40 שנה, היה פרשת שמיני, היה שם, כמו שמנה השנה הזאת, פסח היה יום שבת. שבעי של פסח היה ביום שישי. ואני, קראו אותי בארצות הברית לדבר בעניין להשפיע בשביל החנוך העצמאי. היו להם גרעון הרבה ולא יכלו לעמוד.
אזכר בקשבות, שאני אלך למה, הייתי עם הרב פני שלנו ושלום, ישבנו, עשו דינר, וקראו עשירים, ועשינו. אז אני עד אז הייתי בכלל נסוע. פרוסס שמיני לא קראתי. לא קראתי. הייתי שם, בחוץ לארץ. כן, הגענו שם, שם קראו כל הבכור, כמו שאמרתי, בשביל. טוב, כל הבכור. נסעתי שם, אחרי שבוע ימים חזרתי. פה כבר קראו שמיני. מה? היו מתפללים בבית שלי, היה לי חדר, מיוחד, מניין ש... היה עצמי. בשבת הבאה, יש אחרי שמיני, תזריע מסורה. אז בקשתי מחילה מהקהל, אני לא קראתי שמיני, תצלחו שאני אקרא אותה. קראתי כל פרשת שמיני, שלושה פסוקים פרשת תזריע, והמשיכו את הפרשה. היה אצבעת עצמי. כי בזה למדנו, סלם, צריך להשלים פרשיותיו. לא להישאר בידי פרשיות. אלא אם כן, אנוס, כמה זמן? עליו שלום רבנו הארי, זכר צדיק לברכה, כתוב בשער הכוונות, היה זמן שלא הרגיש טוב, ולא הלך לבית כנסת, ולא דאג שהביאו לו ספר תורה גם כן, בפני שהם, ושלמי, מקפיל על זה, שהביאו ספר תורה למישהו. כן, לא הביאו ספר תורה, ונשאר בבית שלו, מתפלל יחיד. עברו כמה פרשיות, לא כתוב מה שעשה אחר כך. כתוב שלא היה הולך. למה? צריך לקרוא. החובה לקרוא, זה חובת ציבור, לא חובת יחיד. יש דברים שכל יחיד חייב לקיים אותם. אבל רבותינו לא חייבו יחיד שיקרא ספר תורה. זה דבר של ציבור. יש ציבור, קוראים. אין ציבור, לא קוראים. לכן הרב סמך על הדבר הזה. יש הרמב"ן בחידושיו, מסכת במגילה, שכתוב במגילה, מגילה יש בפרק, בדווקא בגימל, יש שם אלו דברים שצריכים עשרה. אי אפשר פחות מעשרה. ואלו הן. ברכת כהנים, קריאת ספר תורה, כתוב שם כמה דברים. מקשה הרמב"ן, זאת, המסכת הזאת, מגילה, כולם מדברים על מגילת אסתר. למה לא כתוב במשנה מגילת אסתר? רב אומר, אין קוראים את המגילה אלא בעשרה. כן, גם זאת בעשרה. למה לא כתוב את זה במשנה? הדבר העיקרי של הגמרא הזאת, למה לא כתוב אותה? הוא אומר, יש הפרש. הדברים שכתוב, קריאת התורה, פריחת כהנים, כל אלה הדברים, הם חובת ציבור. לא חובתו של כל יחיד ויחיד. מגילה, חובתו של כל יחיד. כל אדם חייב ללמוד לקרוא מגילה. יש עשרה, כמה עשרה. אין עשרה, תקרא. לכן, התנא לא שונה את זה. זה לא דומה לכל אותם שכותבים במשנה. כך כותב כבעל המאור שמה. למדנו מכאן. שחובה של קריאת המגילה, חובת יחיד. קריאת התורה, חובת ציבור. לכן רבנו הארי סמך על הדבר הזה. הוא לא, כבר אין לו ציבור. אז נאנס, נסלו של עמלה פטרי. כן, מדוע צריך להשלים? נמצאנו למדים שיש ציבור שקרה להם אונס, ולא קראו פרשה אחת, שבת הבאה קוראים שני הפרשיות כדי להשלים מה שהסירו. לא משנה אם זה פרשה אחת או שניים, כולם משלימים אותם. כמו שאמרתי בשם בתי יהודה עייש, שהוא אומר, לא דלגו תזריע מצורע, ואחרי זה יש חרמות קדושים, כן? יקראו ארבע פרשיות. הכהן יקרא שלוש פרשיות, שתי פרשיות והשלישי. זה יסתדר בסדר היום. לכן יכול לקרוא.
הוצאת ספר תורה, חייבים אנחנו לעשות כבוד לתורה. לא לתדין חס ושלום בכבודה של תורה. מה הכוונה? אסור להוציא אותה בשביל כבודו של מישהו שהוא אנוס, ושב בבית לא מרגיש טוב, רוצים להביא לו ספר תורה שישמע את הקריאה. יש לו תלמידים, ומוכנים להביא לו ספר תורה. לא טוב. זה לא טוב. למה? אתה מגגל, מביא את ספר תורה לאיש פרטי. אנשים הולכים לספר תורה. לא שספר תורה תבוא, יש אלי אדם פרטי. לכן כתוב שלא לעשות ככה. בית הסוהר שלנו פה בארץ, יש מסכנים הרבה שם בית הסוהר, אבל דתיים. יש להם אחד, שהם ספר תורה, מקום קבוע, אין זה בעיה. אבל בחוץ לארץ לא היה כך. כמו בית הסוהר של גויים, שם יש ספר תורה, מאיפה? והיה לפעמים נאסר איזה יהודי, ורוצה לבקש, רוצה לשמוע ספר תורה. לא מבין לספר תורה. אין מולכים לספר תורה. אבל מישהו אנוס, אין לו דרך אחרת. אבל כיוון שאין, לא כבוד לספר תורה, נוליך אותו, רוצה לאיש שישמע, זה לא. אלא אם כן, היה חשוב מאוד. רבנו אריה היה ענב, לא חשיב את עצמו חשוב מאוד. אבל כתוב, היה אדם חשוב, אין דבר. מביאים לו. היה אחד, רבי יוסלה רוסאים. זה היה, סמנה אותו, המלך מקסימיליאן, כך היה שמו. מנה אותו, נציג של כל היהודים. אם היה איזה דבר, ותפסים אותו. תפסו אותו מסכן בבית הסוהר. היה רשע אחד, שהוא פרקורן. טפח רוחו. זה היה מומר. השתמד. והלך, והשין על היהודים. אומר להם שהוא, אומר להם, אני הייתי רב, הייתי תמי חכם. הוא היה סך הכל קצב, בוחר בשר. תפסו אותו שהוא בוחר בחר טרף. ולכן, אסרו עליו. סגרו לו את המפחד שלו, ואחר כך הלך, המיר דתו. השתמד. והשין על ישראל. והיה הולך יחד עם שוטרים, לפי פקודת המלך, לוקחים בכל בית ובית, עושים שם חיפוש, יש ספרי קודש, תלמוד, פוסקים, זה, הכל שמים אותם, לוקחים להם את זה. ועשו מדוראי מחשמם, ושרפו את התורה. הרב לא יכול לסבול, הוא נציג של היהודים. המלך מנע אותו, אז הוא הלך של המלך. אמר לו, אדוני, זה בפרקורן רשע, כך וכך המעשה שלו. אתה שומע לו? אומר, אומר שהוא רב. ואיזה רב, איזה בטיח, חתיכת סמרטוט. זה רב, אני, אתה רוצה לבחון את דבריי נכונים, אני אלמד לך איזה הלכה, שאל אותו אליי. אני אנמיד הלכה, מה אמר זה? אמר, תראה, אני אכתוב את זה. כתוב בלטינית. הזק שאינו ניכר. זה גמרא בגטין וגימל. הזק שאינו ניכר. בלטינית כתב לו את זה. הזק שאינו, מה זה? אמר לו, תשמע, יש אדם שהזיק את חברו, חייב לשלם לו מה שהזיק אותו. אבל אם עשה עוזיק את ממונו, צריך לשלם לו. אבל אם עשה הזיק, שלא נקר. אמרו, אני לא מבין, מה יש הזיק שלא נקר? מה זה לא נקר? אמרו, אספי לך, יש לנו הלכה. תשמע את ההלכה שלנו. פרה אדומה, תכתוב, פרה אדומה. התורה אמרה, פרה אדומה, אם עולה עליה עול, היא פסולה. פרה אדומה שכולה צריך להיות אדומה. ג'יג'ית. אין שם שערה אחת שהיא לא צבע אדום. כך צריך להיות. אם יש בשתי שערות צבע אחר, פסולה. וגם צריך שלא עליה עול.
בן אדם שונא את האיש הזה שיש לו פרה אדומה, הוא יקבל עליה הרבה כסף, כן, שונא אותו, הלך לקח אותה, שם עליה עול, זה מסע, ונהיג אותה, דיו, דיו. זאת כבר נהיה פסולה. הוא עשה את זה, זה לא ניכר, אבל האמת זה שכבר עלה לי העול, זה פסולה. זה זיק שלא ניכר. אז הוא יכול לומר, אני משתי בה, הנה, הפרה דפניך, וכן, זה זיק שלא ניכר. אז יש בעיה בתלמוד, אם חייב לשלם או לא חייב לשלם, מה מעניין מאוד. מה כתוב אצלכם? המשכנה שמה, זיק שאינו ניכר, לא שמי זיק. פותרים אותו. אבל שזה לא ניכר. טוב, זה מעניין. אבל מה אתה רוצה? תקרא את פפר קורן, הוא אומר שהוא היה רב. הוא לא היה ערב רב. תסתכל, תגידו, מה זה פרה אדומה? מה זה זיק שאינו ניכר? תראה, הוא יסביר לך? אם הוא ידע אסביר לך, הוא רב. אם לא, הוא ערב רב. טוב, קרא אותו. קרא אותו המלך, מקסימיליאן. שמע, אתה אומר שהיית רב? מה זה היזק שאינו ניכר? באותיות נתניות. מה זה היזק שאינו ניכר? מה זה? אמר, כן, זה התלמוד אומר שמותר ליהודי לגנוב מהגויים, שרק שלא יכירו אותו. מנובל ברשע. זה בעניין הלכתית. מה אתה אומר לשטיות? לא יודע. אבל זה טיפש, זה פרה אדומה. הוא קורא, פרה אדומה. פרה אדומה. מה? נו, כי מה זה הזה כשאני נוכר? לא יודע. דבר סוטו שהוא... טופש, אתה נוחל, אתה נבל, תקף את הפקודה לעצור את הדבר הזה. שהספרים יישארו את החסותם של בעליהם. לא לגוע עוד בספר הקודש. זה היה באמת חלקו של רבי יוסף, איש רוס חיים, כך קראו לו. רבי יוסף, זה היה 400 שנה, 500 שנה, כן? ופעם אחד השקינו עליו עירות ברשע, שמו אותו בבית סוהר. הרב הורה שהוא הולך לראות ספר תורה, היה ראש שנה. הולך לראות ספר תורה, שיקרא בתורה. כתוב בירושלמי, אם זה אדם חשוב, מותר. אין אדם חשוב כמו זה, מוסר עצמו של ישראל. הביאו לו ספר תורה, עשו מעשה. על כל פנים, להוציא ספר תורה, למקום למקום זה לא טוב. רק אם עושים את זה לכבודה של תורה. כגון, למשל, כשמביאים ספר תורה חדש, עושים חנוכה של ספר תורה, מכבדים את התורה, כשמגיע לחצר של בית הכנסת, מוציאים ספר תורה מהישנים, שיש בו אחד, עושים לקראתו ומרקדים. זה לכבוד התורה. מוציאים ספר תורה, בשביל כבוד התורה. לא בשביל דברים אחרים. זה כבוד התורה. ספר תורה חדש, כמו שבא חתן לכלת קדלה. מוציאים ספר תורה, ומביאו אותו על ידו, ורוקדים בזה. זה כבוד התורה. זה מותר. בספרד היו חוגגים פורים סרגוסה. מה זה פורים סרגוסה? ביום כחית באדר. פורים סגרג, מה זה סגרג? זה היה מעשה. מה היה? כל פעם שהיה בא האגמון, זה השר הגדול, שהוא משל בעיר, היוצאים לקראתו, בשביל כבודו, ועושים ספר תורה לקראתו. ככה היו נוהגים, היה מנהג. והנה, השמש כאב לו הדבר הזה. היה תלמיד חכם, אבל היה פנאטי, קנאי. מה אני הוציא בשביל הערל הזה, הוציא ספר תורה? הוציא את ספר תורה, מה שיצאו עם תיק ריק. תיק ריק, טוב, שיעשו. ככה, עשה לעשות.
בני הרב וישן בלילה, למחרת צריך לבוא הגמול, השר. הרב ישן, פתאום ראה אש יוצאת מתוך ההיכל. נבהל, מה זה האש הזה? הוא קם, יש לו מפתח, פתח לבית כנסת, פתח להיכל, אין שום דבר. אבל בלעול בוא לפתוח את הספר תורה, שאת יודעים מחר יש לו תיק יפה מאוד, עם זהב, פתח אותו. ויש הוא ריק, כמו שום דבר. מיד הוא הלך לחפש את הספר תורה, את הקלף, הכניס אותו בפנים וסגר אותו. ואחר כך הלך לישון. בבוקר קמו, היו רשעים שידעו מה שעשה השמש, שהשאיר את התיק ריק, הלכו לשינו. יש רשעים, שונאי ישראל, הלכו לשינו, יצא להם. מה אתה חושב שעושים לך כבוד? ואם זה חסר בתורה, זה בוקר, רק תיק זה. זה בתורה שלהם בפנים. כך הלכו, אמרו לו. שער, איך מרמים אותי? בא, והייתה המקהלה גדולה, המלך לא הולך לבד, יש לו חיילים, יש לו צבא, ואלה יצאו, ופתאום לחקור את זה בתורה, והלכו. באמצע התהלוכה, פקד המלך לפתוח את זה בתורה. ונבהלו, יודעים מה שעשה השמש. כל אלה שהיו שם, נבהלו. אמרים הרב, הכל בסדר. פתחו, לא יש לי ספר תורה. יש מבין. אותו המלשינים, יצאו רמאים, שקרנים. כעס בהם, לקח אותם כולם בבית הסוהר. וכבד את היהודים, העריץ אותם. אתם אנשים אמיתיים, אנשי אמת, מכבדים את השלטונות. יש להם כבוד גדול. ואותו היום קוראים אותו פורים סרגוסה, זה כ"ח באדר. כך היו נוהגים. והרב כזה של גדולה שואל, איך מותר להוציא ספר תורה לקראת מוסר באדם? אומר, כבוד מלכות שאני. עושים את זה לכבוד מלכות כדי שיגנו על עם ישראל. אם עושים דבר בשביל טובת עם ישראל, זה כבודה של התורה. יכולים לגזור עלינו ללמוד תורה. מה שיביאים לנו בלי תורה? לכן, אם עושים את זה, הוא רואה מה מחזיקים בתורה, מחבבים את התורה, גם הוא מתכבד בזה. אז נותנים להם את האפשרות, דמוקרטיה, שלמדו תורה שעשו הכל. כל זה לשם שמיים. זה לשם שמיים מותר. יוסף הצדיק היה בבית הסוהר, שם לא נותנים להסתפר. הראש שלו כמו גול, ככה שערות כמו אישה. כן, וזכן, לא תוארנו ולא אדר. קוראים אותו שיבוא לפרעו. כך ילך בצורה כזאת. ויגלח וחלף מנותיו. גליה. אבל אותו היום היה ראש שנה. יום ראש שנה היה. זה מה שיצא יוסף בבית הסוהר. איך גליח ביום ראש שנה? אתה זה יום טוב. אסור. כבוד מלכות שאני. זה כבוד מלכות. אם אני אלך ככה, זה בזיון. והיה כזו כבר אפשר לו נס. שלח לו מלאך, נמד אותו 70 שפות. זה היה אחד. ידע 70 שפות. כשהוא היה אצל המלך, שאל אותו המלך, איזה שפה אתה מדבר? אמר לו, אדוני, איזה שפה שאתה רוצה? שפה שאני רוצה? אתה יודע אנגלית? כן, דבר. כמו שנולד בלונדון. אתה יודע צרפתית? כן. מתחיל לדבר צרפתית? תנא, קנו לנולד בפריז. כל שקוד בפיו. מלך שתגיע עליו, סך הכל ב-30 שנה. מתי הספקת ללמוד 70 שפות?
יודע סין, יודע מפנית, יודע גילת, הכל יודע. ערבית, טורקית, הכל יודע. עשה לו כבוד גדול. היה מנהג שלהם, על כל שפה, יכול לעלות מדרגה. היה לו 70 מדרגות, כיסא המלכות. על כל שפה עולה מדרגה אחת. אם יודע 5 שפות, עולה 5 מדרגות. מדבר עם המלך, מנמטה. אבל פה היה 70 שפות. עלה למעלה למעלה. יצא פנים לפנים. לחש לו, יוסף צדיק למלך, סלח לי אדוני, אני יודע עוד שפה. יש עוד שפה בעולם? זה שפה שהקדוש ברוך הוא בראה את עולמו. לשון הקודש. מה זה לשון הקודש? תחיל לדבר איתו, הוא לא מבין כלום. אחרס אטרש. לא מבין, שלמה. מה זה? אבל זו השפה האמיתית שבראה הקדוש ברוך הוא את העולם. הקדוש ברוך הוא אמר, היא אור. לא אמר בטורקית, לא אמר באנגלית. אמר, היא אור. זה לשון הקודש. תעשייה טובה. לא צריך שידעו האנשים שאתה יודע עוד שפה יותר ממני. זה לא יפה. יחילו זה נהיה בי. לא תספר. לא טוב. לא תספר. מבטיח לך. אני לא... נוח לי. תשבע לי שלא תספר. נשבע לו. המלך מבקש. נשבע לו. הרי שהוא נשמע לו שלא יגיד, טוב, תחיל לדבר איתו, לכן נשתגיע עליו. אין נבון וחכם כמוך, אתה תהיה עד ביתי, מייבש אותו במלחמת את המשנה, ורבי זהב על צווארו. עכשיו לא כמוד מלאכים. לא רק ששפטר לו את החלום, זה חכמה כזאת, שיש לו 70 שפות, בגיל צעיר, ב-30 שנה. אם היית אני ב-70 שנה, אז שלמדתי כל הזוות. אתה ב-30 כבר יודע כל זה? מאיפה? מה יגידו? במלאך נמד אותי? זה היה. וזה הועיד לו. מה הועיד לו? יעקב הבינו עליו שלום, שמיע את יוסף, שלא יקבור אותו במצרים. יישא אותו, יקבור אותו במערת המכפלה. כן? והשביעך, שביע אותו. ואומר שבע אני, וישבע לו. כשנפטר יעקב אבינו, בא יעקב, יוסף צריך לבות אותו. אז שלח אנשים שיסירו למלך, שהוא נעדר מהעיר, בשביל לקבור את אביו. קרא המלך אותו. מה פתאום אתה רוצה לעזוב את המדינה? המדינה כולה עומדת עליך, לעליך אי אפשר, יהיה הכל טוב, יעשו כמו שעשו במצרים, מה עשו עכשיו? גם שם יעשו, יעשו לו תחריר, הלכו ככר תחריר, יעשו לו הפגנות, לא, אני רוצה שתישאר, אמר לו, אדוני, אני נשבעתי לאבא שלי, שאני אקבור אותו, ואני לא יכול לבטל את השואה. אמר לו, כן, אני נמדתי בתורה שלכם, יושבים שלושה חכמים, עושים לו מוטלך, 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 מוטלים את השבועה. כן, אדוני, אתה יודע, כי אני עושה הבטלה גם על השבועה, נשבעתי לך שלא אספר, אני אספר. לא, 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 לך, לך, תלב את אביך. עלי יקור את אביך כאשר שבועיך. זה כמו שאמרנו. כל זה נעשה בדרך, ואני לא מרגיש באותה שעה. וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. לא מכירים, יודעים, נשים של הקדוש ברוך הוא. עושה לפעול גדולות הבדו, כי נענף את זה. כזה שאמרנו, היו מוציאים צוות תורה לכבודה של מלכות. היום אפשר. גם פה, הוא הגלח, מחלץ מנותיו, מה? לכבוד מלכות. קודם כל מותר. נאמר מעט פרשת השבוע.
אנחנו אבינו עליו שלום, היה גבר בגורים, לא איש חלש. התורה אומרת שתכחו של האדם, תושייה, אבל הוא היה גבור חיל. כמו שאמרו, היו שם כל העדרים, היה אבן עפי הבאר. למה? לא היה להם הרבה מים. היה במים בפצצום. אז פחדו, יבוא אדם, יש כל הרצון שלו, כל המים ילכו. מאיפה הוא יש כל הרצון שלהם? לכן השם מחכים. לא משקיעים את הרצון שלהם, רק בת אחת, כולם ביחד. לכן, יושבים את הספים שלושה, ארבעה, חמישה, עד שבאי העדרים, שאיבה גדולה על הפסטבר. שאחד לא יכול להרים אותה. כולם, היי, הופ, היי, הופ, עד שמעבירים אותה. כך היה. יעקב אבינו ראה את רחל, עם צאן לבן אחי אמו, והגש יעקב, ויגל את האבן, למדו. אומר ראשי, כמו שאדם מוציא פקק מהצלוחית, כך, טח, בטח, היה גבור חיל. כן, לא היה סתם בן אדם, בכלל, ככה, פחדה. וירא יעקב ויצר, למה פוחד? אתה גבור. היה לו גם קורבנים, שמעון ולוי, עיר שלמה חבר, הרגו אותם. כן, יש לו כמה בנים, 12 שבטים, יש לו 11, תקומו, יחד, יעזרו לו, טאק, תקעו את עיסה בשיניים, יהרגו אותו. מה? למה פחד? וירא יעקב ויצר לו, למה? עוד, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, בני אלוהי עמך, כן? שיבותך על האדמה הזאת, יבטיח לו, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, כי במכלי עברתי את הידל הזה, ואתה היית שני מחנות, אני לא פחד על עצמי, אני כבר אסדר אותו, אבל וכן אם על בנים, אלה לא היו בהבטחה, שיבטיח הקדוש ברוך הוא ליעקב, יהיה רווק, לא היה לו אם ולא בנים, כן? ואתה אמרת, יוצא ותאים עמך. לא אמרת לי על אם הבנים. זה כך טוען, יעקב אבינו. אבל עכשיו זה, מה הפחד שלו? יש מדרש שגם כן קצת תתום. כשנסע יעקב את עיניו וראה את עשיו, בא מברמי הרחוק. בכה, הוריד דמעות. והקדוש ברוך הוא קיבל תפילתו, שנאמר, יחה השם ביום צרה, תגיבך השם אלוהי יעקב. אז היא רואה את העשה מרחוק, מה זה מרחוק? פסוק לא כתוב מרחוק. בשביל מה כתוב מרחוק? נבין את זה, יח פי משל. מעשה באיש אחד, היה ראש העיר של כפר הסמוך לספר. בסוף הגבול של המדינה. הוא היה חרוץ, נחמד. כל פעם, מדי פעם היה מדווח למלך. המלך היה אוהב אותו מאוד. היה איש מסודר, איש חכם. ככה כל דבריו במשפט. והמלך היה אוהב אותו. והנה אותה כפר, לא רחוקה מעיר הבירה של המלוכה. וטוב, נפה. נפלה מגפה, היו אנשים מדבקים אחד מהשני והיו מתים, והיה צער גדול. והנה הוא, נכנס הביתה, מדווחים לו כך וכך, פילוני מת, פילוני מת, פילוני דבק או חולה, פילוני חולה. מסתער מאוד, אלה כאן מרעיתו, הוא עושה עליהם. לכן, מה זה? היה לו מעט כאב ראש. כדי לצעוק, אוי, אוי, שאלה לעשות צעקות. תעשי לי טובה, תגידו למלך, שהוא לא מרגיש טוב, שיביא לו את הרופא האישי שלו. אני אהוב אצל המלך, ישלח את הרופא שלו.
חשבו, מצבו כל כך קשה, רופא, רופא של המלך. שלחו דיון המלך, תקר המלך, קרא את הרופא שלו, תלך, תלך תטפל בו. הגיע שם, בדק אותו, שכן כלום, זה נזלת קלה קלה, כך, הנה כדור הקדום, כמול, כמול, זה יעבור לך. אחרי שזה לקח, אז אני צריך לי מאוד. השכן שלי לא מרגיש טוב, כבר אתה באת לפה, אתה בוא תראה את השכן. רואה אותו כמעט גוסס. תקף מיד, טופל בו, נתת לו זרקו חשמל, נתת לו כל מיני דברים, וחי אותו. הלך, עוד שכן, עוד שכן. קחנו שלושה, ארבעה אנשים, כאנשים מקורבים אליו, וכולה רופא אותם. יצא משמע הרופא הזה, בשמחה. לא בא לכם, זה לא היה סתם נוזלת. אבל כולם עולים באמת, הרופא את כולם. 10, 15 איש, מאחד לאחד, כולם רצפה. אחרי שהוא הלך המלך, בא הרופא, באו הבני, אמרו לו, אבא, הפחדת אותנו, למה עשית דבר כזה? עשית את זה, היית לוקח אקמול, אתה לא יודע, משהו לא מעט כאב ראש, אתה בנה, אתה צריך להביא את הרופא של המלך? מה עשית לנו? מטפשים, אבינים, אתם חשבתם, אני עשיתי את זה בשביל עצמי? לא, אני ידעתי שזה דבר קטן, זה יעבור בככה כמובן. אבל חסי עלו כל החולים, היו באמת חולים רציניים, פחפתי עליהם, סרתי עליהם, חבל שילכו מן העולם. ולא, אין רופא פשוט לא יכול לטפל בהם. רופא של המלך זה אישיות, לא, זה רוע מגבורה. ועבדי, כולם התרפאו, תראו, אני בשבילי מגעת איתי. אדם שבילי, זה המשל, הנמשל יעקב אבינו. יעקב אבינו צופה ברוח הקודש, כמו של רבותינו. מעשי האבות, סימן הבנים. כל מה שנתן מהאבות, נתן הבנים. כן, ויעקב אבינו, הוא יודע, שבוע איזה זמן, איזה ימן הרשע, בנה בני בניו של עשיו, וישלוט בעם ישראל, וגזור עליהם גזרות, ועל זה פחד. מי אומר שיהיה באותו הדור אחד, שיכול לעצור בעד המגפה הזאת. לכן, ויאר יעקב, ויתר לו, ראה אותו מרחוק, מה זה מרחוק? רחוק כמה דורות, כן? ראה אותו, אז הוא אומר, בכה, ראה, עם ישראל מצער כזו. להשמיד, להרוג ולמד כל היהודים, פן אבו וכאן יהיה עם הרבנים. על זה היה בוכה, על זה בכה. לכן, הקדוש ברוך הוא אמר לו, יחה השם ביום צרה, תגבך השם אלוהי יעקב. פשוטו של יעקב, נוצלו. זה הכוונה של יעקב אבינו. לא הרת השע, אבל בית על משך הדורות. יש בני עשיו הרשעים, מה לא עוללו לעם ישראל? מה לא עשו לעם ישראל? כמה צרות, מסעי הצלב, גביזיסיה, והשואה, כל אלה בני עשיו מחשבם. מה עשו לעם ישראל? ומלא בחו, מלא בחה יעקב אבינו, מי ידע מהן נצולים. היינו פה בשנת השואה, תפשין א', והיו הורגים כל המשכנים היהודים של אירופה. והרשע הזה, היטלר, מה שמו, שלח את הגנרל רומל, ככה שמו, גנרל רומל, זה מצבי גדול של גרמניה. בא החיילים שלו, עם מטוסים שלו, ועמדו בצד מצרים, סמוך למצרים. בבסיסו את מצרים כמה פעמים. רצו לכבוש את מצרים,
ובשם לבוא לישראל. אני זוכר אותם הימים, איזה פחד. ידענו שהרשע הזה לא ישאיר יהודי אחד. והיינו יורדים לכותל מערבי, מפללים. עכשיו היה חזן שלנו, הגאור ביעקב עדס, עליו השלום, זדק לברכה. היה מתפלל, איזה דמעות, איזה דמעות, וביעקב עליו השלום. ניצוץ של יעקב אבינו, איזה תפילה, איזה סליחות, כולם בוכים, כולם שרים. היינו בסכנה גדולה מהרשע הזה. השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. שמעת תפילתם של הצדיקים. נתן בדעתו של היטלר שהוא עוזב את ארץ ישראל. הוא נלחם עם רוסיה. אז הייתה פעם מהפכה ברוסיה, ונלחמו גם כן איתו. אז היה צריך תגבורת, קראת למלך, תבוא מהר עם החיילים שלך, נלחם עם רוסיה. עזבו אותנו. בר ציון תהיה פליטה, כמו שקראנו היום בהפטרה, בהר קודש. בר ציון היה קודש, שלמה שמו. ברגע האחרון נצרנו. הערבים הרשעים היו מאיימים על ישראל. עוד מעט יבואו ותראו מה יעשה לכם. עוד מעט ככה הם מאיימים עלינו. מה שמה, שמחים לעת. מקדוש ברוך הוא אצלנו מידם. בכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו. מקדוש ברוך הוא מוצאנו מידם. זה הכל, תפילה של יעקב אבינו. הכל חזר ברוח הקודש. מתפלל עלינו. פלל על כל עם ישראל. בתפילתו הוא נענית. שגבך השם אלוהי יעקב. עוד בגמרא כתוב מסכת סוטה דף יוד גימל כתוב שמה אמותינו הקדושות היו בעלי רוח הקודש נביאות היו כשרחל ילדה את יוסף יוסף השם לי בן אחר למה בן אחר ברוך השם יש לך בן בני אחרים יהיה עוד בנים וכדה, למה מבין אחר? נראה ברוח הקודש. ויעקב אבינו צריך להעמיד 12 שבטים. וזה אחד עזר. אז לא נשאר רק אחד. לכן, יהיה בן אחר. הבן הזה שעתיד לדעת, יבוא ממני. זה הכל. היו נביאות. גם רבקה אמרה לו ליצחק. אמרה לו, קודם קראת יעקב. ואמרה לו, אני עשב אחיך, מנחם לך להורגך, כן? נמש כאן שנחם יום אחד. עד שלום שלכם תמותו. למה אמרה שלכם תמותו? יודעת, יעקב גיבור. יש לנו מכה אחת בלב, יפוד למות, שזה שדוד. ואלי ברגוע הקודש, שניהם ימותו בזמן אחד. והנבואה שלה קיימה. מספר את הגמרא, זכר סוטה. עלו יוסף והשבטים לקבור את יעקב אבינו בעלת המכפלה. הגיעו שם, בא הרשע עשיו והגונדד ילה, המשפחה שלו. לא, אין לכם רשות לקבור. למה? למה? תראו, יש כמו ארבע, כנת ארבע. עבדה וחווה. אברהם ושרה, יצחק ורבקה, מה נשאר? שני קברות פינויים. הוא אומר, אחד של יעקב, אחד של עשיו, הוא ויתר על החלק שלו, קבר שם את ליאה. אז זה הקבר שלי, קח אותו, אין רשות לקחת. בא יהודה, אומר לו, מה אתה מדבר? הוא קנה את זה ממך. בקברי אשר קריתי לי בארץ כנען, עמידו קירה של זהובים, קח את זה. אמר, קבר, יהיה פה, יהיה שם, כסף על הכיפה, מה שמו. לקח את הכסף, כן, קנית את זה, קנה את זה. מי אומר? אני מכחיש, אתה משקר. יש שטר,
שתחתום עליו, שאתה מכרת לו. איפה השטר? זה במצרים, לא הבאנו אותו. לא, אני לא אתן לכם לקבור עד שתבין את השטר. נפתלי הגילה שרוחה, היה לו רגליים קלות כמו צבי. קראו אותו, בוא הנה. לך, תלך למצרים, תביא לנו את השטר שנהיה הבא עליו. טוב, כמה שטרים, הולכת. נשאירו את הלוויה, וישבו להגיד, יושב בשטר היום, ובזה שאולי תלונה. חושים בן דן, אלא שמע שלא קשה, לא שומע טוב. לא מבין, מה קרה? למה יש לי? למה לא קוראים את הרב? מה הוא אומר לו? מה יש? למה לא קוראים? אמר לו, זה לא נותן לנו. לא נותן, נערבו, קקענו, מקד אחד, תח אחד, הרג אותו. נפל הראש שלו, נחתך, כן? נפל הגוף שלו. זהו, למש כאן שניכם יום אחד. נפתר יעקב אבינו, גם עשיו צריך למות. לכן כתוב, וראה יעקב ויצר לו. יראה יעקב שמי הרוג, שמי הרג. יצר לו, שמי הרוג הוא את אחרים. יהרוג לך, אני אבד לו גר, שם נורגו. למה צריך ויצר לו? ויצר לו, יודע הנבואה של הרוגה. אני אהרוג אותו, אבל מה יהיה עליי? הוא גם כסף, אני חרב. אחי ויצר לו. זה שעקב אבין עליו. אבל עליו שלום, שני מודבן, זה יעקב אבינו, הכי שלם בתורה. מלאך בא להתנגש, להיאבק עמו, והיאבק ישמו עד עד השחר. זה היה מלאך של עשיו, בא ללחם עמו. ויעשרן מלאך ויוכל, בכה ויתחנן לו. מי בכה? המלאך בכה. כן? מלאך, מלאך, איזה מלאך זה? והבן אדם יכול לגבר עליו? מה יכול להיות יעקב אבינו? לא יכול עליו. מה היה בסוף? בכה ויתחנן לו, ויתאל ימצאנו, ושם יברך עמנו. מה פירוש? הוא אמר לו, תברך אותי. אבל לא, אני לא אברך אותך. אתה רוצה שברך אותך? יבוא הקדוש ברוך הוא, יראה עליך בבית אל, כמו שהיה בסוף, לכן, אז הוא יברך אותך, ואני אעמוד שמה ואסכים על הברכות של הקדוש ברוך הוא. וכך היה. לא יעקב אומר עוד יעקב שמך, כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים, ועם אנשים בתוכן. וזה, כשאנחנו הכריח אותו שיבוא, הוא המלאך, הקדוש ברוך הוא מלאך אותו, וזה אמן. מלאך רע עונה אמן בעל כורחו. זה בית אל ימצאנו, בבית אל ראה הקדוש ברוך הוא, שם מלאך אותו. ושם ידבר עמנו. כן, זה הברכות שקבל יעקב אבינו. כל זה בשביל התורה שלו, בשביל הצדקות שלו. היה רועה צאן לבן 20 שנה. מה אתה בעצם צאן? ישב ככה, כל זה מהחליל שלו עם המצעון? לא. המצעון שלו היו ילדים טובים. לא עשו כלום. שבשקט, לא מפריעים לו. זה צדיק, עשו להפריע לו. הוא יושב ולומד כל הזמן, וחוזר למשניות, וחוזר. הכל לתורה שם על פה. וחוזר כל זה. זה 20 שנה עשה. זה מה שעשה. יעקב ישתם יושב אוהלים. כעמוד התורה היה. לכן, לא היה יכול, אף לא מלאך, לא יכול עליו. למה? שם, התורה גונם בגלל והצלם הצלם. שבח שמו הקדוש ברוך הוא. וישתבח שמו, יראה בעוני עמו, יצילנו מכל רדובנו, רדפנו, וכל בקשי רעתנו. יפור עליהם, אמרת בפחד. יפה לעצתם. וכן מחשבותם, נשים להם גמונה בראשם, הוא יודע מי הם עשרים שלנו. הוא יפילו עליהם מושב הפחד, ודוד רחי הדמוקה.
תתחיל לגולה שלמה.